وعند اولا وعند تمام فين وليخ لي لامستردام وليخ لي فوكتر لا وش تحكي افيلو اني لا لخ لي بامستردام تعالوا وليخ لي امستردام و אתה יודע, אני אולי נשמע כמו נרקומן, אבל אם תשאל את דודי, אני ממש לא. יס. פק לי הראש מאיפק שעתיים עכשיו. אתה והאפקס שלך. בוא'נה, מורן, עברו שנתיים כמעט מאז שיצא המשחק. איזה משחק? ניו וורלד. ניו וורלד. מה, אתם חוזרים לניו וורלד? לא, ממש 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 לא. וואו, תראה איזה קול, תראה איזה מגניב, תראה, בואו חייבים לראות. רציתי לגרום לו לקנות את המשחק ואז היה משחק לבד, מה אתה קופץ ישר? רגע, אני משתף מסך. אני זה, אני שיחקתי בעבר, הגעתי לאנד גיים, איזה... תראו, תראו. נו. רגע, FPS לי צנח משום מה. פעם שנה אני שוחק עם FPS פח. יש לך שריין כזה, אז שמו פה ג'ינגה ג'ינגה. נו. אז אתה צריך למשוך את ה... את הידה. אוי נו, זה מה שאתה מראה לי? תהיה פה משהו מעניין, מוציא לי ג'נגות פה, נו. תורף, מה זה? תפיל, תפיל את המגדל. תהיה גיבור. רגע, אני צריך להעביר חשמל לפה. הופה. ועכשיו איזה אני יכול להוציא, בוא נראה. עליונים, אני לא יכול. לא, לא, למטה ב... זה לא. לא, קורה. זה. לא, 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 למעלה, למעלה יותר, למעלה. מה הפיצה אומר? למה? שתיים, שתיים, שתיים. עוד למעלה? זה? או לידו, לידו. בדיוק. כן, אם כבר. זה שלמטה אתה לא יכול להוציא אותו גבר. נפל שם משהו. נפלה לי הטבה. איזה מוב נפל שם. וואו, איזה יופי, הפלת את המעלית. לזה הבאת אותי? אתה מבין? אתה מבין איזה משחק? תראה לי בדיאבל לא עושים לך כזה דבר. מה, בדיאבל לא יש דבר יותר טוב, אתה ככה מרחף אבל בלי זה. בדיאבלו יש דבר הרבה יותר טוב, אתה נכנס לאוף סיזן קרקטר שלך ומשחק איתם בסיזן. תראה לי באלביון יש משהו כזה. איך הוא לקח את הכדור? על דינק. אבל אתה בא... באמת כל זה בשביל לקחת כדור? יש משחק שאתה נהג שליחויות. מה? אתה מסיע לאנשים אוכל וחבילות. אתה יודע שזה בגדול Death Stranding. כן, בכללי. אבל אתה יודע, האמת, יש משחק שרציתי אולי לשחק, אתה שמעת על Contraband Police? לא. אתה משחק מין משמר הגבול כזה ברוסיה. אתה בודק רכבים. זה נשמע טוב. וגם שולח אנשים לכלא וגם נלחם נגד... זה בדיוק מה שאני רוצה לשחק, לחזור לצבא. ריידרים. בדיוק מה שרציתי, לחזור לצבא. איך ידעת? אתה עושה לאנשים פותחת בגלל. אבל זה משמר הגבול רוסי, זאת אומרת שלפעמים אם הבחור רוצה לשלם לך, אתה יכול לקחת את הכסף. זה אומר שאתה לא עושה כלום חוץ מלהשתקר כל היום ולצעוק על אנשים. ולחתוך צמיגים. וריפוד. למה שתחתוך צמיגים וריפוד? כדי למצוא את הסמאגלד אייטמס. מה אתה עושה עם מי שאין לו סמאגלד אייטמס? לא, תמיד יש איזה סימן שאומר שזה של סמאגלר, כאילו, הבנת? מי זה אתיגר? יטינגר? אתינגר!